הפעם זה היה קצת שונה. א', היו יותר מדי קסמים וטילים ורעש וזה. בעלי אמר לי, בואי למדרגות, היינו במדרגות איזה דקה, ואז הוא אמר לי, לא, זה לא זה. בואי נרד למעלי. ואז ירדנו לאט לאט. מעלי שלי הייתה בכנרת. היא לא הייתה בבית. הייתה בכנרת, ברוך השם. ירדנו לבית שלה לאט לאט, אני לוקחת את המפתחות, פותחת את הדלת. בעלי בזווית העין ראה רחפן. כשאנחנו נכנסים עם בן אדם, כשאנחנו נכנסים זה אומר לי, משהו משונה, מה זה רחפן עם קסמים וזה, מה הוא? מצא לו יום להתחיל לטייל פה? ישבנו קצת בממד, הוא בינתיים יצא לראות מה קורה עם, היו לנו 3 דירות, כמו סיפרתי לכם. אז בדירה אחת, אורן שנרצח אחר כך היה גר. בדירה השנייה דני שנרצח אחר כך, והבן שלו, איליה. בדירה השלישית רז. אז הוא יצא, הוא התחיל לדפוק בחלון של הדירה השלישית, כי הוא פחד שהם יבעלו או משהו. הוא הבין מה קורה, אני עוד לא קלטתי עוד מה קורה. ואני שומעת ולא רוצה לשמוע, כאילו עשיתי לי מסכים. בדיעבד הכל נראה לי מה זה משונה, שאיליה לא סיפר מה קרה שם. שהמחבל פתח את הדלת ויש לו כלב לבן, הוא התנפל, כי הוא ישר קפץ עליו, אז הוא ירה בו, וכל המדרכה, כן, ירה בכלב, המחבל. וכל המדרכה, הכל מלא דם. ואיליה בא אלינו עם החברה שלו וישבו אצלנו. עכשיו אני מנסה לזכור, אני לא זוכרת אם איליה הבין שדני כבר נהרג, שהוא בן מאומץ, או שהוא לא ידע, אני לא זוכרת. זה הקטע כאילו הקטן, אבל גדול, שלי בשבת בבוקר. זה לא עוזב אותי מאז. זה לא עוזב אותי. אני כל לילה חושבת, נזכרת בפרטים נוספים, שכאילו העלמתי אותם. לא היו. מאז השתבשו חיי לחלוטין. אם הוא לא היה אומר לי שאורן נרצח, בכלל לא הייתי מתנערת, לא כלום. התחלתי לבכות, איזה ילד הוא היה. נשמה. ודני כל פעם היה מבשל משהו, היה עולה אליי מסביב למדרגות, כי גרתי מעליו עם צלחת, הוא אמר, קרמלוש. המראה שהכי חרט במוחי, שכל המדרכה של מעלי מלאה בדם. לא ידעתי שזה הדם של הכלב, זה היה מסתבר שירו בכלב הלבן והוא הסתובב כמו. אבל זה זעזע אותי, ולא פירשתי לעצמי, לא פירשתי חס וחלילה שמישהו נהרג, כל הזמן אני אומרת חס וחלילה, אבל הם מתו, הם נרצחו. אבל הדם הזה עשה בי, הראש שלי, לא יודעת מה להגיד לכם, הייתי אחרת לגמרי, בכלל, מהיום הזה. אני מחייכת, למשל, אם אני במשפחה, אני עושה את עצמי שמחה, משתדלת, לא מאמינה שיום אחד אני אהיה שמחה. סיכוי. אתמול בערב סימסתי לאיתי, אני קוראת לו מלך. אני קוראת לו מלך, אני אומרת לו,
אתה יודע שאתה הצלת אותנו ויכלו להרוג אותך. אתמול רק עבר חודש, אף פעם לא כתבתי